אני עם החברה שלנו שכבר הייתה איתנו עם מלא סרטונים. אני החברה הכי טובה שלך. טכנית צודקת. אז קבלו במחיאות כפיים סוערות את יערה. היוש. אנחנו עכשיו... רגע, אורי, את בטוחה שהגענו לבית שלך? כן, זה בדיוק אמור להיות הבית שלי. הלכנו מפה לפה, למרות ש... מה קרה לא לעצים? נראה כמו הבית שלך. נראה לי עצים פה השתנו, אבל כנראה היה רק סופה. למה יש לבית שלי פה? שניכנס? אוקיי, אני קצת פוחדת. אני ניכנס קודם. כן. מה זה? מה? לאיפה זה הביא אותנו? למה? זה... הכל פה עף באוויר. זה לגו. זה לגו. אבל זה עף באוויר. טוב, בואי נלחץ כאן. צ'ק פוינט. מה, אנחנו הולכים למות פה? אולי. אוי, כנראה שאני מה טעות. אם אנחנו ניפול אז אנחנו נמות? אני התחלתי. אני קצת מפחדת. זה ממש... אמא לי כמעט אותי בחדר. נראה לי פה זה אזור בטוח. היי, כן, למה? בואי. אאוצ'י! כאן זה גם בסדר. אין פה... צריך קצת לייזר. אנחנו צריכים ללכת בקו ישר. או שאנחנו פשוט... הצלחתי. וואלה, זה היה קל. כן, זה היה... רגע, מה? אתה היית על האוויר? אני על האוויר. מה? אני באה. גם אני. אנחנו באוויר! בואי, יורית. הנה, עוד צ'קפוינט. יופי. אוקיי, יאללה. עוד עיפרון? יאללה. רגע, אבל יש פה ספינרים. נראה לי ספינרים לא טובים. אולי. הצלחתי. גם אני. יופי, בואי. מה זה? זה תעלה? מה זה? איפה אנחנו? נראה לי זה שגר אותנו למימד אחר. אומייגאד. אמא לי, פונו אותי מה זה לימד המסטיק? אני אוהבת מסטיק. כן, לא נראה לי מסטיק מזיר. קדימה, זה סבבה. מה? זה הרג אותנו. כנראה זה מסטיק פג תוקף. רגע, אבל מסטיק פג תוקף לא נראה ככה. אולי הם מנסים לטעטע אותנו? טוב, עכשיו אם שאנחנו רואות שהמסטיקים לא טובים, אז כדאי ש... נראה לי ש... אל תובילי. כן, זה באמת עכשיו כמו מסטיק. לא. בואי. אמא, יש פה קטקוטים כאלה. נראה לי זה מסטיק. צ'קפוינט. אנחנו צריכים לעשות עיפרון. חכי. בואי. אאוטי. טוב. אומייגאד, צריך מסטיק שלמטה. סרגלים תמיד טובים. אני תמיד אומרת, סרגלים עוזרים לחשבון שלנו. יודעת שאני סרגל. דווקא לי. זה כיף. מה? לא. איפה את? אני כאן. לא שתרבה כיף. לא! מודתי! אז זה באמת הכי בקטוק שבחיים. מאוד רחוקה ממך, תעלי רגע למעלה. אומייגאד. אני אחזור אלייך. לא, את לא חייבת. אני באה, אני יכולה... הנה. בואי. אוקיי, מחדדים תמיד. אוי, לא, הם מחדדו אותנו. לא, הם מחדדים רק תקווה. אאוצ'י. זוזי כבר. הנה, תתקדמי. וואי, אני ממש מהירה. אימא'לה. אתם זוכרים איך כאילו זה ברגלי, שזה ממש איטי כזה? הצלחתי. יואו, גם אני. טוב, לתעלה? נראה, אולי זה ישלח אותנו, חזרה לבית שלנו. זה לא עשה את זה. יש פה צ'ק פוינט. תחצי על זה. אוקיי, עולים. זה לבה? ממתי בבית שלי יש לבה? אימא'לה. אנחנו בחלל החיצון. מה? נראה לי באמת זה היה פורטל ששיגר אותנו למקומות. כן. אבל... רגע, לא, אני מפחדת מזה. אם זה משגר אותנו למקומות, אז אולי זה ישגר אותנו חזרה לבית שלי. אז בואי לכאן. עוד. נראה לי אנחנו גמדות שהקורפקס נראה ככה.
אוקיי, אני מנסה לעלות על הצ'יריוס. צ'יריוס. עוד צ'יריוס. אני מתה על צ'יריוס. אמא לי, אני עוד שנייה מתה. יאללה, תתקדמי. את בסדר? לא, אני לא בסדר. עכשיו אני יאללה, בואי. אני כאן על העוגות. זה עוגות או בשר? אני לא מבינה מה זה. זה נראה לי עוגות. טוב, יאללה, בואי. 3, 4, קפיצה. מה עשית? קפיצה. אבל... אל תגיע, אני מגיעה. טוב, אני אחכה לך כאן על הכפית. אני כבר מקצוענית. אני מחכה לך כאן בכפית. אוי, מי? אוי, מה? לא, מה? מישהי הפילה אותי. זה שלב קשה. שלב מסובך. בעיקר שיש פה כל כך הרבה אנשים. תנסי קודם לשני. אוקיי. יאללה, מה, לפני שצ'יריוס תשפך. לחכות. אוקיי. אני מחכה. איזה מזל שחיכיתי. טוב, יאללה. אוקיי, לצ'יריוס. תעלי לעוגה, אוקיי. עוגה, עוד עוגה. אורי, לא. אורי, לא. אורי, לא, תמותי. אורי, תעלי עליי. עכשיו או לעולם לא. לעולם. טוב, עולים בצ'יפים. אולי עכשיו אנחנו נגיע לבית? כן. רגע, איפה את? המימד הזה מפחיד. צ'יקמון. מימד הלאווה נראה לי. היו פה מפלצות דינוזאורים. זה מפחיד. מתי אנחנו חוזרים לבית? זרי, אל תגיעי בלאווה. תשרוף אותך לחתיכות. העצמות שלהם. טוב, אני עולה על אחד. איך את יכולה? חיה, צריך להגיע למעלה. יואו, הצלחתי. יש כאן צ'ק פוינט. תגיעי בו. נגעתי. איכסה. אני בשוק שאני עושה את זה. אחרי שאנחנו חוזרים לבית שלי, אני כל כך הולכת לשטוף את הידיים. אוי, מה זה? מה זה? זה קרן לייזר? קרן לava? בואי. הצלחתי! יופי. לקפוץ! לכאן. לכאן. אוקיי. זה לא עושה כלום, בואי. הנה! אולי עכשיו... זה יביא אותנו לבית, אני כן. בטוחה בזה. הנה! מה? רגע, זה לא כמו הבית שלי. אוי, מה זה ענק שם? יש שם ענק? ברכי! תברחי מהענק, הוא רודף אחרי מישהו אחר. טוב, הנה, אני רואה שם. ביוב. פתח עברור שזה נראה כמו ביוב. הוא רודף אחריי. הוא רודף אחריי. אחריי. לא. בוא אליי. בוא אליי. מה? מה זה קרה? לא הצלחתי להגיע בזמן. אני עבדתי. איזה מימד אנחנו עכשיו? בבית? זה הבית? מה, אחרי? כן. זה נראה כמו עולם הקרח. עולם הקרח? ואין פה שמש. זה נשמע מפחיד. טוב. שיטוס הוא רודף אחריי. תנסי להגיע לשם. אוקיי. מה שאת רוצה. זה קשה. אל תדאגי. תקצי. הצלחתי. אבל אני גם בצ'ק פוינט. לא. זה קשה. אוי. הוא בא אליי. אני אלך מצד השני. יש שם עוד מישהי. תנסי שהוא ילך אחריה. הוא הולך אליה. יופי. לרוץ. אוי לא. אני לא מצליחה. היא נכנסת. לא. תנסי להיכנס. לא. לא.
אני אנסה. יאללה, תנסי. אוקיי. בהצלחה. אני עכשיו בטלפון של יערה, ויערה בטלפון שלי, אז מה שהיא עושה עכשיו, היא עושה. אז אתם רואים עכשיו אותי, כן. כאילו בתור אורי, שמשחקת במקומי. השלב הזה יותר מדי קשה בשבילי, ואני עשיתי עזרת חבר. אני הצלחתי על הפעם הראשונה, רק שתדעי. כן. יאללה, קפצי! תיכנסי! וואו, יערה, לא צריך לצעוק. טוב, יערה הולכת לנסות עוד פעם, היא הרבה יותר טובה ממני, ככה אני חושבת לפחות. בוא אליי, בוא לכאן. בוא כאן לפתח. עכשיו אתה תבוא לכאן, ואם אני אזוז לכאן, אתה תבוא לכאן. יופי, ילד טוב. לא נראה לו כזה. יופי! איזה מזה שנגעתי בצ'ק בוי. כן, אתה הרבה אחראי. מהר. את קרובה. זה הזמן להגיד לכם שלאורי יש... לא. יש משהו שהיא לא תרצה לשתף. הצלחת, טוב שלך יערה, את פשוט טובה בטירוף. טוב, יאללה, תגידי פה. הנה נגעתי. יופי. היה. אבל זה... מים. זה... נראה לי זה מים קפואים והם הפכו אותנו לקרחון. תנסי לא לגעת בהם. אוקיי, אשתדל. אוקיי. והצלחתי. טוב, יש פה צ'ק גם פוינט. אני. צ'ק פוינט. הכי טוב. כאן? לכאן. ושלג? לכאן? למה אני חושבת פתאום שאני איטית? לא! קדימה יערה, את מסוגלת. זה הביא אותך לצ'ק פוינט, שזה יהיה ממש בשלב הזה. מעולה, אני אעשה לך מקום, בואי. בואי לכאן. לכאן. יופי, יו. הצלחתי. בואי. קדימה. אוי, מה זה כאן? זה נראה מפחיד. יערה, את קודם. בואי. איך את מסוגלת? אוקיי, בואי. הצלחתי את זה. וואי. איזה כיף זה. אוקיי, לכאן? עכשיו זה לבית שלי. אוי, מה? אנחנו בבית? מה? זה לבית? זה לא הבית שלי. אנחנו על רכבת. מסילה? בואי לכאן. טוב, מהר, בואי. לא! יערה! יש פה TNT של מיינקראפט? יערה, אני רוצה שאת תעשי את זה קודם. אין לי את האומץ. בואי. תעשי את זה קודם. אין לי את האומץ לעשות את זה. איך את עושה את זה בכזה קלות? אני מנסה. איך הצלחת? בואי. אני לא נראה לי הצליח את זה. הצלחתי! אוי לא, אל תגיעי למטה, זה רדיואקטיבי. הצלחתי! וצדקתי, זה באמת רדיואקטיבי. מה זה הכדורים החלודים האלה? את מפחדת? את אמורה להיות האמיצה פה. אני מפחדת לגעת בהם. אבל את אמורה להיות אמיצה, את אמורה לעודד אותי. ושזה גם אני אמיצה כמוך. אאוץ'. אומייגד, מה זה? אי אפשר לגעת. נגעתי. זה כבר. זה נראה שם. אין פה כלום. טוב, אז יאללה, בוא נמשיך. נראה שסתם עשה את זה. יש פה כל כך הרבה אסון. זה הבית? הצלחתי. מה? זה עולם הממתקים? ימי. היי, זה שוקולד למטה. זה אוריו. ושוקולד. כנראה ששוקולד, לא כזה. רוצה אולי לנסות? לא נראה לי שהוא כזה טוב. אבל נו, זה שוקולד, מי לא אוהב את זה? טוב, בסדר, תרדי לשוקולד. וואו, שוקולד! מתתי! איך? אמרתי לך. מה קרה לשוקולד הזה? בואי כבר לגלידה. אבל מה קרה לשוקולד?
כל זה שזה גרם לי למות. אולי שמו בובה? ואכלתי מזה. טוב, בואי כבר לפעמים. זה מפחיד. זה מפחיד. איך את עשית את זה? בואי כבר. את פשוט תתחיל אם כבר עשית את זה בקלי קלות. אני יכולה להגיד לכם משהו? קדימה. חברים, אורי לא אוהבת גלידה. למה אני מגלה את זה? הם הצופים שלך, אורי, הם צריכים לדעת. הם לא צריכים לדעת עליי הכל. אבל הם צריכים לפחות לדעת. אם אתם... היי חברים, אם אתם רוצים אולי עוד פעם סרטון שאלות תשובות, אז תכתבו בתגובות לפחות 5 פעמים שאלות תשובות. נפלתי. ואז יהיה סרטון כזה. ובדיוק זה צ'ק פוינט. אני אנסה לעשות את זה מהיר. קדימה. אז בקיצור, מה שניסיתי להגיד, אם אתם רוצים עוד סרטון שאלות תשובות, ואולי גם איתי? כן. אם אתם רוצים, אז תכתבו בתגובות שאלות תשובות, וכנראה נעשה. ואולי אפילו יערה תצטרף עוד פעם בסרטון. אז תשאלו תשובות שגם אפשר אותי לשאול, ואם אני אהיה בסרטון אני אראה לכם. ואם אתם... ויש שם... ויש לי את האפשרות. כל הזמן נופלת. את תצליחי, יערה. גם יש לי את האפשרות הזאת. אם אתם נותנים עכשיו סאב ולייק לסרטון וכותבים 10 פעמים הם דברים ממש טובים על הסרטון, אני אפרגן לכם ואשים לכם סאב. אני לא מבינה, למה אני כזאת קרואה בזה? את רוצה אולי שאני אעזור לך? אני אנסה פעם האחרונה, ואם אני לא אצליח אני אביא לך. אוקיי. מאוד מקווה שאני אצליח. אז אם אתם רוצים סאב ממני, אז עכשיו תכתבו כמה שיותר פעמים, או יותר נכון, 10 פעמים דברים טובים על הסרטון הזה, ואני אפרגן לכם בלייק ובסאב. אם אתם אומרים 3 דקות, לא! אבל לפחות נגד צ'ק פוינט. כן, טוב, זה היה קצת מצחיק. טוב, עכשיו זה נראה ש... לא! יאללה, אני עושה בשבילך. בינתיים מדברים עם הצופים. טוב, אז חברים, אז אני כאן, תגידו, כבר עשיתם סאב לערוץ הכי מושלם בארץ? אוקיי. מה, לא עשיתם? אוי, אתם כאלה נחסים. אתם לא יודעים, אם אתם לא עושים לסרטון, לכל הסרטונים של אורי לייק וסאב, יהיו לכם חיים הרבה יותר טובים. גם יש לה את התוכן הכי טוב בארץ. נכון שאני צודקת? יאללה, את לא חייבת כל כך לפרגן. אני חברה הכי טובה שלך. אני חייבת לפרגן. טוב, אני רואה שאורי מצליחה. אורי? קלו. תודה, אורי, תודה. טוב, בואי כבר. על הניסיון הראשון. ועכשיו זאת שעכשיו מדברת איתכם, זאת אני. למרות שגם אני יכולה לדבר איתכם. כן. אבל אני יותר. סוכרת כחולה. אני מת על סוכרת כחולות. לבנה. זה הצבע אהוב עלייך. סגולה. מה? זה הצבע האהוב עליי. אומייגוד. אני על האוויר עוד פעם. בואי כבר. אני באה. אני על אוריאל. שתדעו שאורי אוהבת אוריאל מאוד. אני מתה על אוריאל. טוב, זהירות כאן. זה ממש מפחיד. נראה לי את מצליחה. לא, אני לא הצלחתי. הצלחתי. על כך מרתתי. טוב, חברים, בזמן שאורי מנסה כאילו להגיע לאיפה שאני נמצאת בו, שזה סוף של החלק הזה, ומקוות להגיע הביתה, תנו סאב ולייק לסרטון, אוקיי? אל תפספסו התכנים, כאילו, של אורי, ברור. וגם לשורצים, כן? בטוחה שאתם רואים שהיא עולה לכם לפעמים, ואז אתם רואים עוד. אם לא,
וואלה, אתם מפספסים. טוב, יארה, באמת את לא חייבת לעשות את כל זה. בסדר, זה כמו את וצ'יפס. ואם כבר מדברים על צ'יפס, אני מתה על צ'יפס. לא, רגע, לא, הנה, הצלחתי. זה לא הבית. מה זה? זה... טוב, בואי. זרי, סלע מתגלגל. אוי לי. מצאתי מקום. מצאתי שם מקום. את מתת מול הפרצוף שלי. מצאתי שם מקום. יש שם מקום להתחבא? כן. טוב, אבל... יש לך כדור. יש כדור. כנראה שיהיה עכשיו פרווז. לא, יש ברווז. ברווז! למה ברווזים? בסופי ברווזים הם חמודים. עוד סלע? זה כבר לא פייר. מהר! טוב, מהר. הנה, הוא לא מגיע. הצלחתי! לא, הצלחתי. טוב! וואו. לא! זה הורג אותי. גם אותי. למה הם באים כל כך מהר? לא, אוי, עשיתי. וואו, המקום הזה מבלבל. זרי. עכשיו! אוקיי, עכשיו. בואי לכאן. לא. הצלחתי! אשכרה הצלחתי. אני מחכה לך, בואי מהר. לפני שמשהו יבוא. סלע מתגלגל. הצלחתי. טוב! ברווזי. עכשיו! לא. אומייגן, מה? איך נשארת בחיים? זה בדיוק מה שאמרתי. אמרתי, אני הצלחתי. טוב, אני אחכה לך. תודה. לא. מעצבנים. יארה רוצה לעשות לי אולי. אוקיי. כי עכשיו יארה עם הטלפון שלי. טוב, אז חברים, אורי, מה יש לך להגיד על הערוץ? כאילו, שלך, כאילו. יארה, גיליתי את הדבר הכי גאוני בעולם. תסתכלי. תעשי. את רואה שזה באלכסון? תעלי למעלה אז. רגע, לא מצליחה. תביאי לי, אני רגע אראה לך. תנסי לעלות לרגע למעלה. את יכולה ללכת רגע למעלה? יאללה, בנות, אנחנו עכשיו זזות. שיטי בחיים האמיתיים. אתם חייבים לנסות. ועכשיו לקפוץ ובום. אורי, זה היה רעיון שלך. כן. טוב, רגע. טוב, אני קצת מפחדת שיפול כאן תיזהרי. קודם שזה יתגלגל. עכשיו. לא, ברווז הגיע. עדיין ברווז מת. עכשיו. ורותי. יואו, חברים, אתם חייבים לנסות את זה. תקשיבו, אתם כל כך חייבים לעשות את זה. מה? לא ידענו שזה חייב. לא הגענו הביתה. הגענו הביתה? מה? מה זה מקום הזה? צ'יק פוינט. טוב, העיקר יש צ'ק פוינט. מתי כבר נגיע הביתה? היי, מה זה? טוב, אני מנסה לעלות על זה. וואי, מה זה? ראית איך התגלגלתי? לא. וואי, יאללה, חזר. אוצ'י. לא! זה לא כן. זה לא אני. טוב, חבר'ה, אם אנחנו לא נצליח להגיע הביתה כבר יותר מ3 תורות, נראה לי צריך לוותר. אבל אם אם נגיע למטרת הלייקים, אנחנו נעשה עוד סרטון כזה שננסה הפעם להגיע לשם עד הסוף ולבית שלנו. כן, הבית שלך. כן. אני לא מגיעה הביתה. לא, יופי. אני בסדר. לא. די, לא, זה הכי לקחי למעלה. רצה שאני אעשה לך את זה? תעשי לי את זה. מקווה שזה לא יפיל אותך. יש פה מקום ליפול. נפלתי. אני מקווה כאילו, מהצד של אורי. טוב, חברים. בתור אורי. אורי, את יודעת שיש לך צלב על מה? באבטר? איפה? כאן, בשרשרת. אוקיי. חברים, אורי תוריד את זה אחרי הסרטון. נכון? מקווה שכן. טוב, יאללה, הצלחנו. ייי. אוקיי, מה זה? נראה לי זה מרגולות. לא כדאי לקחת. מה? מתתי. אני עבדתי.
אכלתי את זה, וזה לא נגע בי. לא רק בך. מההתחלה. אורי! מה עשיתי? את הפלת אותי. סליחה על מה שעשיתי, טוב, אם חכי. בכלל עשיתי אותו. אורי, אני עדיין אמרתי שעשית את זה. טוב. קדימה יערה, אני מחכה לך. וואו יערה, תפסיקי להתרסק לפרצוף. יופי. עכשיו זה לא נוגע בי. מוכנה? 3, 4 ויו! הצלחתי! הצלחתי. הצלחתי גם את זה! מה? לא! איזה הגיוני, זה לא נגע בי. נכון מאוד. מי שחושב שהמשחק הזה מרמה, שעכשיו יכתוב את זה בתגובה. הוא מרמה. הוא מרמה. וואו, יערה, איזה פליק פלק. אומייגאד, יערה, תנוחת הראש. כולם לכתוב יערה, תנוחת הראש. אוקיי. מה? אומייגאד, נייס. טוב, את רוצה לעשות לי את זה? מה קרה פה? אין לי בעיה. חכי שנייה, אני רק אעבור את ההתחלה. תראי. אוקיי, לא משנה, את תעשי את זה. חברים, אנחנו כאן עולים למקדש. אבל לפני זה. תגידו. תכתבו שהיא מהממת, נכון שהיא מהממת? אני לא צוחקת, נכון? אבל באמת, הדמות שלי נראית כאילו אני... ילדה חסרת רובלקס. כי זה נכון. יואו, בסדר, שתקי. אז בקיצר, מה? כאילו... בסדר. אתם יודעים. יודעים מה? כן, אין לך מה להגיד. נכון. אין לי מה להגיד. זהירות, אורי, זהירות. וואו. כן, אין ליערה מה להגיד. טוב, אורי, היי. זאת אני בתור אורי. הנה, הצלחתי. יואו! טוב, יאללה. אוקיי, חברים, עכשיו אני לא הולכת לשמם אתכם בטירוף. כן, סליחה, אני מצטערת. טוב, מה? זה אמור להיות. הצלחתי. גם אני. זה בטוח יביא אותנו הביתה. זהו, עכשיו זה בבית. ואם כן. יואו! הגענו לבית שלי. אומייגאד, רגע, איזה אחד זה? נראה לי זה הבית שלך, זה הבית שלי. אוקיי. יש פה כל כך הרבה דברים קולים, מה זה עושה? זה גורם לי לקפוץ גבוה. וואי, וואי, אני מהירה ברמות. גם אני. וואי. אני נראה לי אקח כזה. כזה? לא, די כבר. תסתכלו, אני יכולה לעוף למעלה. וואי. טוב חברים, אם אתם רוצים את המשחק הזה... רגע, איפה את? אני ממש פה. רגע, סליחה, אני מהירה ברמות. אם אתם רוצים את המשחק הזה, תחפשו את הבית המוזר שראינו בהתחלה, ואז אחרי זה תוכלו לשחק במשחק הזה, ואפילו לעשות את הטריק שאני ויערה עכשיו לימדנו אתכם. נכון, שאפילו אנחנו לא הבנו. כן. טוב, אז נתראה בסרטון הבא. נשיקות, ויאללה ביי!